היי יוש! טוב, אז אני פה עם חבר שלי ועם אבא שלי בשביל שת"פ שהוא מאוד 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 מרגש. אז אני קיבלתי הודעה באינסטגרם לפני כמה ימים מעסק שקוראים לו קרוב מתוק. זה בעצם עסק של עוגיות, זה העוגיות מרחובות, והיום אני רוצה לעשות לכם סרטון טעימה. זה משהו שלא עשיתי פה אף פעם, בגלל זה יש לי פה שני עוזרים שיותר אוהבים מתוק ממני שיעזרו לי. אז כן, אני ממש מתרגשת ובואו נתחיל. טוב, אז זה העוגיות. יש לנו פה לוטוס, קורנפלקס שוקולד לבן, אוריו והרשיז, אמסטרדם, דובאי וקינדר. והבעלים החמוד של העסק כתב לי פתק: היי רותם, שמנו לך את כל הטעמים הכי אהובים שלנו, מקווים שתהני, קרוב מתוק. וזה הטעמים שהקראתי לכם. מארז כזה עולה 95 שקלים ל6 עוגיות, אז בואו נראה אם זה שווה את זה. טוב, יש אבא שלי טריגר, צריך ללכת והוא רוצה להתחיל מעוגיית דובאי, אז אנחנו נחצה אותה. אבא! אנחנו נחצה אותה. טוב, אז יש לה מילוי באמצע, ועכשיו אנחנו נטעם. אבל אבא שלי טעם ראשון. לא רואים אותך. אבל טוב לכך. מעניין. הלאה. אתה צריך עוד ביס? אני צריך לעכל את זה. עכשיו אנחנו נטעם. בואי דו. רגע. זה ביס בג'יינט. בהחלט מעניין. אני אגיד לכם שאני לא חובבת גדולה של פיסטוק, זה מאוד יחסב את אבא שלי לשמוע. פעם ראשונה שאני שומע את זה. אני לא חובבת גדולה של פיסטוק, אני לא מתה על זה, אבל השילוב פה של הקדאיף ממש ממש טעים. רגע, אני מביא גם עוד מישהי שתטעם. לאחותי לטעום. בואי. אני לא אוהבת פיסטוק. נקסט. אבל המילוי ממש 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 טעים. אומייגאד, לוטוס. אז עכשיו אנחנו נעשה את הלוטוס. טוב, אז בגלל שהיא ממש רוצה את הלוטוס, אנחנו עכשיו נעשה את הלוטוס. בואו נפתח את זה. אני מקווה שאפשר לשבור את זה. לא, יש עוגיה. בואו נוריד אותו. איך נעשה את זה? אני אעזור לך. טוב, רגע. איך אנחנו עושים את זה? רגע, הופה. אמא, יש גם בפנים. ויש מילוי של לוטוס בפנים, אז קחי. אנחנו עכשיו נטעם. אבל צריך ממש טוב.